רוצה איזה קשר, איזה קשר וגשר, אפשר גם לומר, בין השיר הבא שלך, השיר האחרון שלך במחצית הזו, עם אלה החיים, לסימפוניה החמישית של בטהובן, שאנחנו נבצע אחרי ההפסקה. אתה רומז שבטהובן העתיק ממנו? לחלוטין, סימפוניה חמישית של פלס, זה נשמע מעניין. יש שם את המוטיב הזה, המוטיב הזה של הפאפאפאפאם, שזה בעצם מוטיב הגורל. יש כאלה שאומרים שזה גם מוטיב של מורס, כן, זה שלוש נקודות וקו, פאפאפאפאפאם, שזה האות V, וזה מייצג את הוויקטוריה. אבל ניצחון. אבל מה שאני בעיקר מתכוון זה... מגישה כמו שגריר טורקיה. המאזינים לא רואים, אבל אני יושבת כנמוק ואני עוד בלי עקבים, וגילו, כזה מרשים וגבוה, ודברות יום. תודה רבה, וזה מה שמקובל. אני הייתי מוכן לרדת... לא, אני ממש נהנית מזה. כן, זה מה שמקובל בתזמורת הזאת. התזמורת שאוהבת מאוד, שעושים דברים מקובלים. אני גם. אבל לא, באת וקצת שמרת לנו לטובה את ה... אני מתנצלת. לא, זה הכי טוב, זה הכי כיף שיש. נכון, אני אוהב על כנסת. טוב, בכל מקרה, מה שרציתי להגיד, זה אצל בטהובן, זה גם תפיסה פילוסופית של החיים, שבעצם הוא כאילו נאבק במובן מסוים עם החיים, ובסוף הוא אומר, אם אלה החיים, אז בוא נקבל אותם כמו שהם. וגם בשביל שלך יש איזה... איך היית מגדירה את הפילוסופיה הזאת שלך? איזה פילוסופיה? זאת פילוסופיה של מישהי בת 16, כתבתי את זה בגיל 16. אני חושבת שאיזה מישהו זרק אותי, או צמח לי חדשפון או משהו. אבל היום זה נשמע נורא... היום אני מוצאת משמעויות אחרות לשיר. בסדר, אנחנו מוצאים משמעויות מאוד עמוקות, פילוסופיות ואקזיסטנציאליסטיות במוזיקה שלנו. אני בדיוק קראתי משפט נורא יפה שאומר, אני לא מספיק צעיר בשביל לדעת הכל. אז זהו, אז כנראה אנחנו יודעים טוב מאוד בגיל 16. חוץ מזה, בגיל 16 יוצאים הרבה דברים באינטואיציה שלנו, שלפעמים הרבה יותר מורכבים מכל המורכבות שאחר כך אנחנו מנסים להכריח את היצירה לעשות. אז זה גם מופיעני למה מלחינים הגדולים בהיסטוריה כתוב יצירות נהדרות בגיל 16. אז הנה גם את. אני רוצה, גבירותיי ורבותיי, להודות מעומק ליבי איזה יוצרת, איזה זמרת, איזו אישיות, קרן פלס. You're there.